לכל אלה שחשבו שהצליחו להפיל את התותחים שלנו, יש לכם טעות בשידור חי, מעכשיו, יום, איזה יום היום? זה סימן שזה היום. הנה מוטי בוקצ'ין, זה לא אילוסטרציה, זה הנה הוא מדבר. מוטי. אחי אהובי מתנדבי זקה, אנחנו, כמו שאתם יודעים, כולנו עוברים תקופה הכי קשה שהכרנו אי פעם מאז היותנו על פני האדמה. ככל שהגלים מתחזקים, החזקים מתגברים. אנחנו צריכים להיות חזקים. הייתה פה איזו נפילה קטנה. לא נפילה. שאני אעזור, אגור כוחות, אחזור לשטח. אני רוצה להגיד מסר לכם, המתעזבים בשטח. תמשיכו הלאה בכל הכוח. אין לכם מושג כמה עם ישראל, אני הגעתי פה לבית חולים, למיון, למחלקות. כולם, אני רואה הרופאים מהקטנים ביותר על הפרופסורים הגדולים ביותר, כולם פה ככה, להצדעה, לזקה, לכם, לי, לכולנו. תהיו חזקים, עם ישראל חי, בעזרת השם נעבור לזה, נחזור לשטח עם כל האש של העשייה.